אני לא יכולה למצוא. מה? אריק פה, הוא צריך את העזרה שלי. לא היינו נוסעים אלינו. בסדר, אולי הוא לא יודע. נכנס לי אוויר. אולי הוא לא יודע. וזהו, עם הזמן, הוא התחיל לסמוך עליי קצת. מה הוא לא יודע? הוא לא יודע, נו, ואחר כך הוא רק ידע ש... את יודעת, שעזבתי את אמא שלי, את הסוכנות, וזה, זה הסתדר, לא? אין, בשבילה אתה תמיד תהיה תומר נאמן. זה, אני החליף השם. את רעבה? קצת. יש פה משהו? כן, אני מת, לא, אני צריך ללכת להביא משהו, אני מביא מהלובי. תביא. כן? כן. את לא בורחת עד שאני חוזר? לא? יואו, אני לא מאמין. יואו, סגור! קפאת את כל המיטה, היא כאילו רטובה. תביא גם שוקולד. אצבעות? במבה. הבאתי. ופיתה גם בא לי. פיתה גם בא לי, וטוסטים גם בא לי. את לא הולכת.